חזרנו, עמותת עושי חיל מספקת בית ומשפחה לעשרות חיילים חרדים ששילמו את המחיר הקשה ביותר כדי לשרת בצהל. הם איבדו את משפחתם וקהילתם, ומחר הם יערכו יחד ליל סדר כהלכתו. שלום אהרון גרנות, מייסד העמותה. שלום ורוני כהן, רכז החיילים. נתחיל איתך אהרון, ספר לנו על הסדר המיוחד שאתם עורכים. זה כבר אגב סדר שני, לא ראשון, כבר שנה שעברה עשינו דבר כזה. החיילים שלנו, זאת אומרת הילדים שלנו שגרים באופן קבוע אצלנו, שמאיתנו הם יוצאים לשירות ואלינו הם חוזרים, אלו שלא יסגרו בבסיס, וזה רובם, חוזרים הביתה, ביקשנו מהם גם להביא חברים. כל מי שאין לו, יש לו מקום אצלנו בלב. מקסים. ואנחנו נערוך סדר פסח בעזרת השם ל-20 חיילים, באחת הדירות, בדירה היותר גדולה, שבין תגיד, אבל הדירות בחג שלנו. הפסח הם לדעתך משלמים מחיר כבד יותר, הם מרגישים את הלבד? ללא ספק, ללא ספק. סדר פסח זה הדבר הכי משמעותי שיש. והחוסר של המשפחה הוא הבולט ביותר. לכן אנחנו גם רואים ביקוש. תמיד יש לנו עורכים בשבתות, החבר'ה עברו שינוי, הם מחפשים איפה להיות בשבתות. פתאום מחפשים עורכים שיבואו אליהם הביתה. כל שבת יש שם עורכים, אבל בסדר פסח הכי הרבה עורכים, כי אז באמת החוסר של המשפחה מורגש, ואנחנו משתדלים להיות התחליף הכי קרוב למשפחה. כן, ורוני, אתה לפני שהיית רכז החיילים, התחלת בעצם כחייל בעמותה. תיקון, אנחנו הסבנו את העמותה ביחד. מקסים, כן. מקסים. אז תספר לנו באמת ככה על התחושות של החיילים. איזה פידבקים הם מקבלים מהקהילה? מנדים אותם ממש? זה משתנה מחייל לחייל ומקהילה לקהילה. אבל אני יכול לספר כמה סיפורים בקצרה. במקרה שלי, הקשר שנוצר עם אהרון, זה היה כי בהשבעה שלי עשיתי סיום מסכת. ואלו, אני חושב שזה היה עדה חרדית. אלו פשקביל, שבו מזעזע בחור מצוין מודיעין עילית שנפל בגבעתי, שהם כתבו שהיה מתנגד לגיוס, והיום הוא יתגייס, הוא משכנע להתגייס, שזה מבחינתם מיסיונר, שאגב זה שם שיצא לי איפה שאני גדלתי, מודיעין עילית שאני כאילו מיסיונר שמשכנע להתגייס, ובעקבות האלון הזה, אז אהרון ראה את זה ויצר איתי קשר, ומאז התחלנו. החיילים אבל משתפים אתכם בתחושת הלבד, במה שהם עוברים מהקהילות? את רואה את החולצה הזאת? כן. זאת כמה דמעות של חיילים ספוגים אליה? החיילים לא משתפים, גם בוכים ומתחבקים, ואני בשביל אבא לכל דבר. כל שבוע, לא רק בליל הסדר, מה עובר עליהם ואיך הם מרגישים, ואני משתדל, באמת משתדל להיות במקום האבא, אני יחד צריך להזכיר את המשפחות המלוות שלנו. כן. יש לנו שמונה דירות, לכל דירה משפחה מלווה מהתושבים הנפלאים של קריית ארבע חברון, שמפרגנים לחיילים, אלא קודם כל המשפחות מתייחסות לחיילים כאילו היו בניהם הביולוגיים ממש. וילדיהם הביולוגיים, זה פשוט מרגש, אני תמיד אומר שזה תרכיז הטוב האנושי בעולם. התרכזו בתוך העמותה הזאת, גם של המשפחות המלוות שעושות את זה בהתנדבות. יכול לספר לך ש עשינו הרמת כוסית בעמותה, המשפחות כתבו לי בקבוצות הוואטסאפ הפנימית שהם התכנסו כולם ביחד והחליטו שהם לא רוצים, הם יודעים שאנחנו רוצים לקנות להם מתנה לחג הפסח, הם לא רוצים, כתבו לי די לנו במתנה שאתם שולח לנו כל שבוע את החיילים, ולפעמים גם באמצע השבוע. אז רוני, איך יראה מחר הסדר? למען האמת זה בשבילי, זה הסדר הראשון שנה שעברה הייתי בבסיס. נכון. יעלו שם נושאים סביב השולחן שמעבר להגדה, כלומר הבדידות, ידברו על הקהילות? בהחלט. אני ביקשתי מהחיילים שכל אחד יספר את הסיפור האישי שלו בסדר, איך הוא יצא מהמיצרים שלו, מהמצרים שלו, ואיך הוא מרגיש היום אחרי, יש לנו חיילים ותיקים כמו אהרון, שהוא באמת ראשון חיילים, ויש חיילים חדשים, אבל כולם, אין ספק שהם יצאו לחירות באיזשהו, פתאום יש להם בית, יש להם לאן לחזור, יש מי שמחכה להם. יציאת מצרים אישית. זה יציאת מצרים אישית, ואני ביקשתי מכל אחד מאחד מהחיילים לספר את סיפורי אישית, לשתף את כולנו. אני מכיר את הסיפורים, כי מספרים לי. כן, פשוט מדהים. זה מדהים לראות את היוזמות האלה. באמת, ארץ ישראל היפה, להריץ אתכם על מה שאתם עושים, ולהריץ את החיילים האלה ש על אף הכל ועל אף כל הקשיים, הם הולכים ומשרתים בצבא הגנה לישראל ותורמים את חלקם כי הם רוצים, ואם מדברים כבר
על גיוס חרדים, אז הנה, החרדים מתגייסים, רוצים לתרום, רוצים לתת מעצמם, ופשוט רק להריץ. לשם כך הקמנו את העמותה, בדיוק בשביל הדבר הזה. מקסים. וארז, אולי דווקא צריך להעביר גם מסר לקהילות עצמן, אולי לעשות שם איזושהי פעולות חינוכיות? אני חושב שבסוף אנחנו, אין מנוס מזה שיש פה ציבור גדול של מרבה הצער, לא נכנס מספיק מתחת לאלונקה, לא נושא מספיק בנטל של מפעל שיבת ציון, ולמרבה הצער והבושה והחרפה, גם מתנהג בצורה באמת מקוממת כלפי בני משפחה שמחליטים לעשות את זה. אני חושב שלטווח הארוך הציבור החרדי יצטרך לעשות חשבון נפש גדול מאוד, גם על היחס שלו למדינת ישראל ועל שירות בצהל, לזכות הגדולה ששרת בצהל, וגם על היחס של אנשים שמתנכרים לילדיהם, לבני משפחתם, שזה הדבר הכי חמור שיש מכל נקודת מבט שהיא, בוודאי מנקודת מבט יהודית. כן, ואהרון, אם אפשר ככה משפט סיכום, ככה איזה מסר היית רוצה אולי להעביר לאותן משפחות שהחליטו לנדות את בניהן? צריך להיות עיוור בשבילו לראות שאנחנו נמצאים בתאריך של גאולה. קיבוץ הגלויות הכי גדול שהיה אי פעם בעולם, מאז היות עם ישראל לעם. פריחת הארץ הכי גדולה שהייתה אי פעם, זה אלו שני הסימנים הכי מובהקים שאנחנו באמת בתהליך של גאולה. צריך לפתוח את העיניים, לראות שאנחנו, ותחזנה עינינו בשובך לציון רחמים, אנחנו פשוט חוזים בעיניים את הדבר הזה, אי אפשר להתעלם מזה. איך צריך לשים כתף תחת אלונקת הגאולה הזאת, לקדם אותה הלאה בעזרת השם. תמשיכו לעשות עבודת קודש, תודה רבה לשניכם.